היי, מה קורה? היי מקס, שמעת את החדשות? לא, איזה חדשות? ג'ימבו. היי, ג'ימבו התחיל לקרוא עיתון. זה באמת חדשות. תחרות הקליפים של מיק מקסיטי יוצאת לדרך. הזוכה יקבל... גיטרה חתומה על ידי הגיטריסט הגדול בכל הזמנים, ג'ימי הנדמיק. מקמיק. אני אביים. ואני אצלם. אני רוט. ואני כמובן, אחי סלט חתומה. דולי, מפסידנים אמורים לצחוק? ברור שלא, הם אמורים לצחוק. טוב, אני בטוחה שזה מה שיקרה אחרי שהם יראו את הקליפ המדהים שאני מצלמת באולפני מיק סינמה. אלכסיס, יש לי הרגשה שמישהו הולך לזכות בעוד שבוע, זו הלו? מה, באמת? אני כבר בא. מצטער חבר'ה, אני חייב ללכת. ללכת? למה? יש לי משהו דחוף. אבל מתי נעבוד על הקליפ? אנחנו צריכים אותך. ניפגש מחר. מה קרה? צפוי מחזור עולמי בקאפקייקס בקרוב? לא יודע. לא יודע. די כבר! לא יודע. היי חבר'ה, סליחה על האיחור. יאללה, ממקנקים את הקליפ הזה? סוף. אני כבר יכול להרגיש את הגיטרה של ג'ימי הנדמיק. טוב, היה לי רעיון הלו? שנייה. ידעתי שלמקסי ידי רעיון מעולה. אוקיי, טוב, אני יודע שתכננו לעבוד על הקליפ, אבל אני ממש מוכרח ללכת. למה? מה קרה? יש לי איזה עניין. מה לקחת את זה? איזו משרוקית משונה? זה? לא, זה שום דבר. ביי. רגע, אבל מה היה הרעיון שלך? פרחים? למה לכל המקמוקים הוא נעצר לכתוב פרחים? מישהו מבין מה עובר על מה? אני בטוח שלכל זה יש הסבר הגיוני. וואו! נראה לי שאני יודע מה הסיפור. כן? זוכרים שמקס הגיע לפני שבוע עם סרטות וסיפר שנפל מהסקייטבורד? כן? אז הוא בכלל לא נפל. הוא נשאר. נשאר? נשאר את מקס והפך אותו לאיש זאב. בדיוק הגעת לסיפור הזה. קפקק. מה הקשר לקפקק? מה, זה מה שאיש זאב אוכל כדי לא לטרוף אותו את חיות היער הקטנות והחמודות. תיאוריה מעניינת ג'ימבו, אבל... מה עם המשרוקית והפרחים? לא יודע. נו באמת, ג'ימבו, אני חושב שלי יש הסבר הרבה יותר הגיוני לכל זה. הסיבה שמקס לא מתנהג כמו עצמו בזמן האחרון היא שהוא לא באמת מקס. החייזרים חטפו אותו והפכו אותו למרגל שלהם. מרגל? הם מחפשים כוכב חדש להתיישב בו ושלחו את מקס לאסוף דגימות של החי והצומח. הם ציידו אותו במשרוקית מיוחדת שבעזרתה הוא יאותת להם שהתנאים לפלישה מושלמים, ואני מניחה שהחייזרים האלה אוכלים רק קפקייק. זו אפשרות שההסתברות שלה לא מופרכת בעליל. סמי, נראה לי שקראת יותר מדי ספרים על חייזרים. גם זו אפשרות שההסתברות שלה לא מופרכת בעליל. לדעתי יש לזה הסבר הרבה יותר הגיוני. מקס טוב הלב הלך לטפל בזקנה ערירית וחולה שגרה בקצה היער, ואין לה אדם בעולם שיטפל בה מלבדו. זה המשרוקית? המשרוקית בשבילי. אלכסיס, לא יכולתי שלא להקשיב לסיפורים המופרכים שלכם. הגיע הזמן שמישהו יסביר לכם מה באמת עובר על הבמה המעולה שלכם. באמת? מה? מקס מאוהב. הוא מצא לו חברה והחליט לוותר על החברים הלוזרים שלו. עם המשרוקית הוא שורק לסרנדה רגע לפני שהוא מגיש לעזר הפרחים ומפנק אותה עם הקאפקייקס שהיא כל כך אוהבת. טאטה, אני הולכת לצלם את הקליפ הזוכה. בדוחה את מתכוונת. גם כן זאת עם הסיפורים שלה. טוב, לא אכפת לי כבר לאן המקס הזה נעלם. הנה, הבאתי את כל מה שצריך. היי חבר'ה, זה מה שיש לך להגיד? מה עם סליחה על האיחור? מה עם סליחה שאני לא עוזר לכם לעבוד על הקליפ שלנו? אז זהו, שבדיוק על זה רציתי לדבר איתכם. על הרעיון המעולה שלך? לא בדיוק.
האמת היא שבאתי להגיד לכם שאני לא יכול לעבוד איתכם על הקליפ. מה? למה? מה קרה? אני לא יכול להסביר לכם עכשיו, אבל אני מבטיח שבעוד כמה ימים אתם תבינו. אבל מה היה עם הגיטרה שלי הנדיקס שלי? נראה לי שזה לא מופרך להניח שאתה יכול לשכוח ממנה. אל תדאג, ג'ימבו, שמקס ילך להיפגש עם החברה החדשה שלו. אנחנו כבר נמצא בעצמנו רעיון לקליפ מנצח. רגע, מה אם? זה לא רעיון. ככה אמורים להראות הסתנים, פנים נפולים, עיניים חלולות, שיער יבש ונטול ברק. אז אני מבינה שהחלטתם לפרוש? לפרוש? הצחקת אותי, הקליפ שלנו יהיה קליפ מנצח. מעניין, אני ממש סקרנית לראות איך יראה הקליפ שהבמאי שלו מטייל לו בהר הגעש במקום לביים. מה? הר הגעש? בואי דולי, חבורת המפסידנים הזאת משעממת אותי. אתם חושבים מה שאני חושבת? מה את חושבת? אני רואה כאן עקבות של שני אנשים. בטח מקס הגיע לכאן עם החברה המטופשת שלו. העקבות נגמרים כאן. איך נדע איך להמשיך? מה יש לאלביס? אלה פירורי קאפקייק. אלביס כבר יוביל אותנו אל מקס. מצוין. ג'ימבו, אנחנו כבר כמעט בראשה. מה זה, זוי? מה את רואה שם? לדעתי זה ממש עוד כמה רגעים עד שהוא בוקע. אוי, זה מדגדג. תשתדל לא לזוז, אני עושה פוקוס. בוא נרגיע את הגוזל. מה קרה? וואו! מה אתם עושים פה? מה אתם עושים פה? אנחנו שומרים על ביצת המקמחן. הגוזל אמור לפגוע אוטוטו. אסור להפריע לו. מה זה מקמיקן? זו ציפור נדירה שיוצאת מלוע הר הגעש רק פעם ב100 שנים ומטילה ביצה. ביצה? אז למה ראש העיר דוגר עליה? הוא מחליף את האמא. היא נפצעה כשהלכה להביא עוד ריפוד לקן. אז למה הסתרת את כל זה מאיתנו? זה אני. דרשתי ממקס שלא יגלה לאף אחד כדי למנוע מסקרנים להגיע לכאן ולהפריע בזמן הפקיעה. אתם מבינים? בגלל זה לא יכולתי להגיד לכם כלום. ולא יכולתי לעזור עם הקליפ. ואני כבר חשבתי שאתה איש זאב. מה? אני חשבתי שחייזרים חטפו אותך. באמת? ואני דווקא ידעתי שאתה עוזר. רק חשבתי שלאיזו זקנה. לא נכון, היא חשבה שיש לך חברה חדשה. מה פתאום? מה? איך הגעתם לרעיונות המטורפים האלה? מה אתה היית חושב על מישהו שלוקח קאפקקס ומשרוקית ופרחים ונעלם כל הזמן? חבר'ה, להכל יש הסבר הגיוני. המשרוקית זה כדי לתת לגוזל שבביצה לחשוב שאמא שלו מזייפת. והפרחים הם כדי להכין תמצית מרפא לתחבושת של האמא. והקאפקקס זה בשבילי. בשבילך? אני נעשה רעב כשאני דוגר. האמת מקס, כל הכבוד. גם אני חושב שזה יותר חשוב מהגיטרה של ג'ימי הנדריקס. נכון? רגע, לא עשיתם קליפ? חבל, היו לכם רעיונות מעולים. באמת? שקט חברים, זה קורה! וואו, זה ממש מיוחד. יואו, איזה מתוקי. אלה. אנחנו מגיעים לשלב האחרון בתחרות ועומדים להכריז על הקליפ שזכה במקום הראשון. תודה, וואו, זה ממש כיף לזכות. והזוכים במקום הראשון, חבורת מיקמק, בקליפ היפה והמקורי מכולם. הלכנו, התחרות הזאת משעממת אותי. רגע, אני רוצה לראות את הקליפ הזוכה. אז כנראה שככה אמורים להיראות מפסידנים. הסיפור של השיר הזה מתחיל בתחרות שביטלה כמעט והלכה החברות. החלטנו לעשות יחד קליפ מגניב ולזכות בשביל ג'ימבו בפרס מתיק, אבל אז נעלם לכל החברות ולקח איתו דברים מאוד נזרים. ג'ימבו חשב שהוא יזדהה בפרס, סוני החליט שהחלטה אותו חשב, סוני דמיין לו שהוא עוזר לסקנה